משה רבין שאל את הקדוש ברוך הוא, אם ישאלו אותה, מה שמך? מה אני אגיד? תגיד, אהיה אשר אהיה. אהיה שלך אני. אהיה אשר אהיה. קושיה. א', שואל הרמב״ם במורה נבוכים, א', סמר ג', מהי נפקמינה מהשם? משה רבינו בא, אומר, אני בא לגאול אתכם, והשם ששלח אותך לגאול, מה שמו? אומר הרמב״ם, רגע, את השם הזה אהיה, הכירו או לא הכירו? אם הם מכירים, אז הם מכירים. אז למה לשאול מה שמו? ואם הם לא מכירים, אז מה זה עוזר? קוראים לו ככה, אז מה? זה קושיה. בית הוא אומר, איך זה פותר את השאלה לא יאמינו לי? לא יאמינו לי שאני בא לגאול. איך אני יכול לשכנע אותם שאני בא לגאול? תגיד להם יהיה אשר יהיה, הוא יאמין. מה זה משכנע? קושיה שלישית נזו. אומר הרמב״ם, הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה שמות. כל שם זה גילוי אחר של הקדוש ברוך הוא. אבל באותה תקופה הגויים האמינו באלים. אליליים. וגם אנחנו היינו נגועים בזה. לפי רבנו הרב ציודה מוסבר בהרבה מקומות בשיחות הרב ציודה. יצאנו מזה יותר מאוחר. שירה חדשה שיברו גאולים. חדש. השם ימלוך לעולם ועד. זה השירה החדשה. אהיה. מה האמינו הגויים? הרמב״ם אומר, כדי להבין הרבה מצוות בתורה, צריך להבין את ההפך. צריך להבין מה זה אלילות. ואני קראתי כל הספרים של עבודה זרה המתורגמים לערבית. הרמב״ם ידע רק עברית וערבית. כל מה שמתורגם לערבית קראתי. על עבודות זרות ישנות שנעלמו. ועל עבודות זרות קרובות. כגון כת הצבא. הרמב״ם אומר בנברכים כת הצבא, או במבטא ערבי, סבו, הוא מתכוון לכל העבודות הזרות. ובכת הסבא חשבו, וכל הגויים, וגם אנחנו, שהאל זה מין רוחניות. שבטבע, שאפשר להוריד אלינו. כמו היום, במזרח הרחוק, שהם אומרים
שיש רוחניות דיפוזית, מפוזרת ביקום, ואדם יכול לספוג אותה, לספוח אותה אל עצמו. במילים אחרות, זה לא מישהו, זה משהו. כאשר במזרח הרחוק רצו להביא את זה למערב, וצריך לדבר במילים שאנשי המערב מבינים, קראו לזה אנרגיות. אנרגיה זה מילה מערבית, אז כמו שיש אנרגיה, חשמל, אני יודע, גרביטציה, אז יש אנרגיה רוחנית. כל העולם מלא אנרגיה רוחנית, זה העליון. ואדם יכול להתמלא אנרגיה רוחנית. וזה טוען הרמב״ם, מה שגם אנחנו הבנו. איך הגענו לזה? הרמב״ם מסביר את זה בפרק הראשון של הלכות עבודה זרה. זה גם מוסבר הרבה פעמים בשיחות הרב ציונה. האדם הפרימיטיבי, הוא עבד קשה, עבד את האדמה, ליקט, צד בעלי חיים, צייד לקט, וזהו. חומרני, חומרי, מטריאליסטי, לאכול ולהתגונן. זה כל עולמו. ופתאום ברק, רם, זה עשה עליו רושם. רושם של משהו מעל החיים, מעל העולם. והוא אמר, זה לא דבר טבעי. זה דבר על טבעי. תראה, ברק יורד מן השמיים. רם, רעידת אדמה, צונאמי, וכן הלאה. הוא ייחס להופעות הטבע ערך דתי. להופעות הטבע המופלאות האלה, רוחני. יש משהו למעלה, יש משהו למטה. והוא נתן לתופעות הטבע האלה ערך דתי רוחני. ואחר כך זה השתכלל, השתכלל, מסר לבנים, הבנים הוסיפו, עשו פולחנים שלו. פולחנים של כוחות שזורמים מהאל. בהתחלה פולחן האל דרך הכוחות, אחר כך פולחן הכוחות. אומר הרמב״ם, ירידה ירידה, מלכות עבודה זרה. ירבבו, האל וכוחות, כמו שעכשיו במזרח הרחוק. או הטיפשים שמאמינים באנרגיות שלא קיימות, לא נמדדו לעולם. אם אתה טוען שזה מדעי, תמדוד. אם אתה טוען שזה רוחני, תוכיח שזה קיים. אי אפשר לומר דברים בלי הוכחות. וכך. כך סברו גם היהודים, אומר הרמב״ם. מה שמתחזק על ידי דברי הרב ציודה, שאהיה אשר אהיה, זה השם ימלוך עולם ואל, אחרי קריאת ים סוף. שירה חדשה. עכשיו, אם זה אנרגיות, אם זה רוחניות, הרוחניות הזאת היא לא
היא לא מכירה אותנו. היא לא מצילה אותנו. היא לא יודעת שאנחנו מצרים. היא לא מדברת אלינו. היא לא מדברת אל נביא. רוחניות לא מדברת. לא מדברת משהו ייחודי. אדם סופח רוחניות. אבל היא לא מדברת ציווי. לך כך, תעשה זה. רגע. ואם אברהם, ואם משה רבינו יגיד, קוראים לו אהיה אשר אהיה, עוד מעט נסביר. אז זה כבר ישכנע אותם, קוראים לו ככה. לא אומר הרמב״ם, זה לא לומר ככה דקה. צריך להעביר להם את המדע הזה, ללמד אותם מדע, מדע אלוקי, ללמד אותם אמונה מי השם. יכול לקחת חודשים ושנים. רב נחמן צודה בשיחות אומר, משה נצטווה לתת להם שיעור, סדרת שיעורים, להסביר מי האל. גם היום צריך לתת שיעורים מי האל. הספר עדר היקר, במאמר דת אלוקים, ארוך ארוך ארוך, להסביר מי האל. המאמר הזה כרך שלם, להסביר. ואחר כך מאמר עבודת אלוהים. אם אתה מבין מי האל דת אלוקים, עבודת אלוקים. אבל כבר עברו 3,000 שנה. אז עדיין צריך להסביר מאמר כל כך כבד, דת אלוקים. כן, כי בינתיים בלבלו. המבלבל הראשי, זה הפילוסוף שפינוזה, שהקהילה החרימה אותו. הוא בלבל לגמרי. הוא אבי האתאיזם המודרני. לכן צריך לתת שיעור, מאמר דת אלוקים. וגם אז היו מבולבלים. מה, ואברהם אבינו היה מבולבל? לא. לא אברהם ליצחק, לא יעקב, לא לוי, לא משה רבינו, לא אדם ולא נוח. אבל בינתיים זה התבלבל במילים השם. אז אוכל לקרוא בשם השם. רש"י, אז אוכל, לשון חולין. אמנם זה התחלה. יותר טוב רוחניות מסולפת. מאשר חומרניות גמורה. אז זה התחלה. אבל ההתחלה הזאת היא חולין. אז תעביר להם שיעור, אמר השם למשה רבינו. תסביר שקוראים לי אהיה אשר אהיה. מה זה אומר אהיה אשר? מה זה אומר? קודם אהיה. אהיה הכוונה, אהיה תמיד, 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 תמיד. נו בוודאי, אהיה תמיד. האלו תמיד. לא, יש רוחניות חולפת. מי אמר שהאלו תמיד? אולי זה סוג של רוחניות, הם מתחלפים. אבל איך אתה יודע שהאל הוא תמיד? למה הוא תמיד? הרי בעולמנו הכל חולף. הכל. אלא אהיה אשר אהיה.
כלומר, מה שאני קיים, אתה יודע למה? כי אני קיים. כמו שהילדים הקטנים שואלים, האל ברא את הכל, אבל מי ברא את האל? תשובה, האל הוא סיבת עצמו. אין לו סיבות מחוץ לו. כי אם יש לו סיבות מחוץ לו, אז הוא יכול לחדול לה. תלוי אם הסיבה פועלת, או חדלה, או ניתק הקשר עם הסיבה. אלא ריבונו של עולם הוא סיבת עצמו. איך זה יכול להיות? כל דבר בעולם יש לו סיבה, מחוץ. אז ריבונו של עולם הוא לא כמו כל העולם. הוא שונה מכל העולם. הוא סיבת עצמו. אגב, זו ההוכחה של אריסטו, שהראשונים מביאים על מציאות השם. כל דבר בעולם יש לו סיבה. יש דבר בלי סיבה? לא. ככה המדע אומר. ולסיבה יש סיבה. ולסיבה יש סיבה. צריך להיות בהתחלה איזו סיבה שהיא סיבת עצמה. כי אפשר עד הסוף עד אינסוף. איך זה התחיל כל זה? לכן, ריבונו של עולם הוא סיבת עצמו. רמב"ם הלכות יסודי התורה. הקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים וכל הנמצאים אינם נמצאים, אלא מיתת מצואו. ואם יעלה על הדעת שהוא לא נמצא, כל הנמצאים לא יכולים להימצא. ואם יעלה על הדעת שכל הנמצאים לא נמצאים, הוא לא יחדל מלהימצא. כי כל הנמצאים תלויים בו והוא לא תלוי בו אף נמצא. ולכן רק הוא אמת, שנאמר, השם אלוקיכם, השם אלוקים אמת. בשולחן הוא לא אמת? לא. כי אם הנגר לא היה עושה אותו, לא היה שולחן. והוא תלוי בכל מיני סיבות, אז הוא יכול להתקלקל. השולחן הוא מה שנקרא אפשרי. מציאותו אפשרית וקיומו אפשרי. ובסוף יזרוקו אותו. כל מה שבעולם אפשרי. אתה נולדת, ברוך הבא. זה אפשרי. אף אחד לא הכריח את ההורים שלך להתחתן. אם לא היו מתחתנים, לא היית פה. זה מפחיד מאוד, אבל ככה זה. וכיוון שאתה תלוי בכל מיני גורמים, אחרי 120, אתה הולך. גם זה מפחיד. אבל אתה לא באמת קיים. אתה קיים חלקית. מה שנקרא אפשרי המציאות. אבל הקדוש ברוך הוא לא אפשרי. הוא מחויב המציאות. הוא הכרחי המציאות. אהיה אשר אני קובע שאהיה. תגיד להם. לא כל מיני רוחניות בעולם ואנרגיות. לא, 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 לא. אהיה אשר אהיה. ואני נצחי. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. הוא לא תלוי בכלום. ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נוחה. אנחנו מקווים שהכל לא יכלה, לא יהיה נעים, אבל יכול להיות שהכל יכלה. מפחיד, מפחיד. הרמב"ם אומר, אל תדאג, לא יכלה. למה שיכלה? הרי זה טוב ויפה. אמנם סיפרתי שהשמש תתחמם, מה שנקרא ענק אדום, ננס לבן, ענק אדום, עוד מיליארד שנה, וכדור הארץ יתמוס, יימס.
אז כדאי לכם להספיק עד אז כמה מסכתות, כולל הספר פסקי הראייה, להספיק לפני מיליארד שנה. מה יהיה אחרי מיליארד שנה? לא. נעבור לכוכב אחר, אבל נעזוב, נעזוב. אני מתכנן רק מיליון שנה, לא מיליארד שנה. אהיה אשר אהיה. וזה השם היחיד, אומר המהר"ל, בספר, שכחתי, גור אריה שמות ג' י"ד וגבורת השם קפה, שמדבר בגוף ראשון. כל השמות הם לא בגוף ראשון. אלוהים, שדי, אל, י"ו-ק', אהיה. הוא פונה אלינו, הוא מכיר אותנו, הוא אוהב אותנו, הוא מקיים אותנו. מהר"ל בגבורת השם, ממנו מתקיים הכל, עיקר הכל, הוא עיקר הכל, ממנו הכל, נותן הוויה לכל. אהיה. זה היה בגבורת השם. ובגור אריה, אהיה נמצא לכל הנמצאים. אני פה. אני בשבילכם. לכל הנמצאים אשר צריכים לו. ונמצא נמצאות. הוא נותן את המציאות לכל הנמצאים. אני נותן לך מציאות. אז אני אגל אותך ממצרים. ואני אדאג לך. רש"י מבין, דברי חז"ל, אהיה אשר אהיה, אהיה איתכם בגלות מצרים, ותהיה איתכם בארבע מלכויות. אני איתכם אהיה. זה לא רוחניות מעורפלת, שאתה סופח ולא סופח. אני אהיה איתכם תמיד. תלמד אותם את זה. מי זה אהיה אשר אהיה? לא הווה. עתיד, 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 עתיד. הווה ועבר זה עובדי עבודה זרה. זה הודו. וכמובן, זה מקרין גם על עבודת השם של האדם. האדם המודרני הוא אוהב עבודת השם הווה. מה זה הווה? עכשיו. אני מחפש חוויה. אני מחפש להתחבר. עכשיו. חוויה עכשיו. רוחניות. יש רוחניות, יש רוחניות. מאמר של הרב ליכטנשטיין. מה זה רוחניות? כל התורה, כל המצוות זה רוחניות. מה זה רוחניות? חוויה מעורפלת. רוחניות. זה סתם. חתנו של הרב קוק כותב לו, גנזי הראייה. אני לומד תורה ואני לא מרגיש כלום. עונה לו הרב קוק, גם אני לא. נגמר הנושא. אל תדאג, בעתיד תרגיש. אומר משל לילד, אמא אומרת לו תאכל, תגדל. עומד מול הראי, אוכל, לא גדל. חכה. פעם באו לפה שני חסידי סאטמר שאוהבים ספרי הרב קוק. כל פעם באים לארץ, קונים. גם את הספרים שלי עוברים, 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 זה יש לי, אה, זה חדש, קונים. כמובן, הם קוראים את זה שם לא בפומבי. אמרתי להם,
הרבי מגור אמר שיש אלפי הלכות תפילה. אין הלכה אחת שצריך להתחדש. נפלא, נפלא. כמעט התעלפו, התרגשו. אין הלכה שצריך להתרגש. זה לא המצאה של הרבי מגור. גם הם הלכו, למדו את כל ההלכות. אין הלכה כזאת. צריך להתפלל במסירות, בכוונה. האדם המודרני מתרגש. זה אלילי. זה קשר השם בהווה. ולכן, זה לא מפריע להם לעשות סלט עם היהדות ועם הבודהיזם. אנרגיות. אני מתמלא אנרגיות. הרב הזה ממלא אותי אנרגיות. הרב תמלא אותי אנרגיות. הוא לא אומר מילים בודהיסטיות. מה זה למלא אנרגיות? מה זה? אתה רוצה ללמוד תורה? תלמד תורה. אתה רוצה לדעת הלכות, לדעת הלכות. תעביר לי אנרגיות. יום אחד הייתי בבית החולים, ואמא שלי כאבה כתוב. פגשתי בפרוסדור מישהו, חבר. אומר לי, מה אתה עושה פה? ואמא שלי כואבה כתוב. הוא מרפא באנרגיות. אבל אני יכול לרפא? את אימא של הרב באנרגיות, בבקשה. הוא אומר, יש לה אנרגיה לא טובה. צריך להוציא את האנרגיה לא טובה. איך הוא מוציא? מעביר את היד מעל, מושך. 10 דקות. מגיע לסוף היד, זורק על הרצפה. איך את מרגישה, גברת? כואב. פעם שנייה. עוד 10 דקות. איך את מרגישה, גברת? אותו דבר. מחר תרגישי יותר טוב. ברוך השם. זה בעיה. אנשים רציונליסטים, כל הבלופים האלה לא פועלים. מה נעשה? אנרגיות. אז. לא. אלא כל זה הווה, הווה, עכשוויזם, שלום עכשיו, בית מקדש עכשיו, משיח עכשיו, נבואה עכשיו, רוח הקודש עכשיו, עכשיו עכשיו. אבל הקדוש ברוך הוא זה עתיד, הוא מעשה ביהודי שאהב מאוד להתפלל. אבל הרגיש שהתפילה שלו לא תפילה. מסתכל בבית הכנסת, איך כולם מתפללים, וחיכה אותם, במובן החיובי, השתפר, כמו זה, כמו זה, כמו זה. עדיין, עבר לכל בתי הכנסת של העיר, למד, למד, למד. עדיין. עבר מעיר לעיר וממדינה למדינה, ראה איך מתפללים, למד מהם. עדיין לא זה. הלך לאיבוד במדבר של סיביר, של רוסיה, ביער, במדבר. חשב שזה סופו, אבל בנס. הגיע צבא, יחידת קנטוניסטים. קנטוניסטים זה ילדים קטנים. שכניסו אותם יהודים לצבא הרוסי מגיל 10 עד גיל 35 כדי להפוך אותם לרוסים. רוסיפיקציה של הצאר ניקולאי הראשון. לא להרבב עם צאר ניקולאי השני. הראשון נקרא ניקולאי הרשע, והשני גם ניקולאי הרשע. אז זה מתבלבלים. ופתאום מפקד הגדוד היהודי, דפק על השולחן ואמר, תפילה. אמר,
מתפללים עדיין. יהיה מעניין. אמר המגד, על מה נתפלל? על בריאות. הלוואי היינו חולים ומתפטרים מהצבא הזה. לחיות. הלוואי היינו מתים ולא בצבא הזה. לנצח. מה לנו לנצח את אלה ואלה? הכל טריפה. אוכל, לא דבר, כסף, הכל הוא ביטל. לכן אני מתפלל. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמר היהודי. זה התפילה שאני מחפש. הוא מתפלל על העתיד. יתגדל ויתקדש. הוא יתגדל ויתקדש לאשכנזים. יתגדל ויתקדש. העתיד הגדול, כבוד השם, גילוי כבוד השם. אשר ברא אלוקים לעשות. אמר השם למשה רבינו, תן להם שיעור. תסביר להם מי זה אלוהים. תן להם הרצאה. רק פעם אחת כתוב בתורה, השם יהיה, יהיה אשר יהיה. מספיק פעם אחת, כי זה מעל הכל, זה השורש של כל השמות, זה שמי לעולם, אל תקרא לעולם, אלא לעלם, וזה זכרי לדור ודור, על ידי הזכר. השם יהיה, הוא מעל העולם, מעל ההוויה, מעל הכל, אבל הוא מתגלה בשמות אחרים. הוא כולל את הכל. ולעילה למעילה. מכל שם. והוא אלום. הוא אלום. והוא גלום. הוא אלום במרומים. והוא מתגלה בשמות האחרים. ולעילה לעילה בלי הגדרה. כי לכאורה אין הגדרה, אהיה, אהיה מה מה אהיה. מה זה אהיה? אהיה אשר אהיה. לכאורה זה לא הגדרה. נכון, נכון. ומעל ההגדרות. בשיר הייחוד, בסידורים, שיר הכבוד, שיר הייחוד. סובב את הכל, ומלא את הכל, וביות הכל, אתה בכל. ריבונו של עולם, סובב את הכל, מלא את הכל, הוא הכל, הוא שורש הכל. אל מסתתר בשפחיר חביון, הוא מתגלה. החקר אלוקה תמצא. סמוי וגלוי. ריבונו של עולם, הוא לא תלוי בשום דבר. הוא לא תלוי באף אחד. אין לו סיבות. אהיה אשר אהיה. יש עוד יצור אחד שהוא כזה. זה האדם. יש טוענים. שאין לאדם בחירה חופשית. הרמב"ם מזכיר את זה. בהלכות תשובה פרק ד', אם אני לא טועה. יש כופרים, יש רוב גולמי ישראל. כופרים בבחירה חופשית. אדם אינו בן חורין. אלים משפיעים עליו, כוחות משפיעים עליו. וגם בעידן המודרני, היום, יש שכופרים בבחירה החופשית. אתה חושב אתה בן חורין? כן. איך אתה יודע?
אני מחליט מה שאני רוצה. ואיך אתה יודע שהרצון שלך חופשי? רוצה. רוצה על פי מה? על פי נימוקים. ומי הכניס לך את הנימוקים? אולי החברה? אולי החברה שוטפת לך את המוח ומכניסה לך בראש מחשבות? איך אתה יודע שלא? אולי זה הזיה? אדם סמיס, אבי הכלכלה המודרנית, החברה דוחפת לך בתוך הראש רעיונות שונים כדי שתפעל לטובה הכלכלית של המין האנושי, מה שהוא קורא היד הנעלמה. לא יד נעלמה במובן הדתי, במובן שלא רואים. אבל אומנות זה חופשי. האומנות זה חופשי. זה לא מושפע על ידי אופנה. זה לא צורך לאומי כדי שאנשים ינפשו. זה לא מגלגל מיליארדים. מיליארדים. מאות מיליארדים של דולרים. לא, אני מחליט מה שאני רוצה. על פי מה אתה רוצה? על פי אני. ואולי זה חבוי בעומק מצפונך, בעומק התת-מודע. אולי בתת-מודע יש גורמים שקובעים בשבילך. 20 שנה, לפני פרויד, כבר כתב רבי ישראל סלנטר על התת-מודע. הוא קורא לו הכוחות האפילים. לא אפילים במובן רעים, אלא הלא ידועים. יש כוחות בהירים, אני מחליט בזה, יש כוחות אפילים. והוא אומר, הכוחות האפילים הם שקובעים הרבה יותר מהכוחות הגלויים. וכדי לחנך את האדם, לרומם, לקדש, צריך לפעול על הכוחות האפילים, לא רק על הכוחות הגלויים. צריך לשנות את התת מודע, לא רק את המודע. אתה מחליט, אתה מושפע על ידי החברה, אתה מושפע על ידי התת מודע, אז אולי זה הזיה, כי אתה מופעל על ידי סיבות חיצוניות, חברתיות, פסיכולוגיות, סוציולוגיות וסיבות פנימיות. הבנתם? התייאשתם מספיק. אבל בתורה כתוב, ובחרת בחיים. אני נותן לכם טוב ורע, את החיים והמוות, ובחרת בחיים. אם אין בחירה חופשית, כל התורה נופלת, אומר הרמב״ם. כל השכר והעונש נופל. כל הציוויים נופלים, כל האיסורים נופלים. הכל אבל אחד גדול. אבל איך יש לי בחירה חופשית, אחרי כל הניתוחים האלה, שאפילו פרופסור אחד, חרדי, באוניברסיטת, לא זוכר, אולי בר אילן, שטוען שאין בחירה חופשית. אין בחירה חופשית. כי במוח הכל נמצא. ואתה מחליט על פי המוח. הוא פרופסור של המוח. נגדו כתב הרב מיכאל דוקטור אברהם, ספר שלם. שכמובן שכחתי את השם. מדעי המוח. להוכיח שיש בחירה חופשית. על פי מדעי המוח. אני לא צריך מדעי המוח. מספיק לי מדעי פסוק אחד בתורה. זה בסדר, בסדר, בסדר. אבל איך? תשובה. נכון. הכל, הכל, הכל מופעל על ידי סיבות. חוץ מריבונו של עולם, אהיה אשר אהיה. וריבונו של עולם, ויפח באפיו נשמת חיים, צלם אלוקים, נשמה. הנשמה היא ניצוץ אלוקי. נגמר. יהיה נכון,
לא אמרנו שאדם לא מושפע על ידי כל מיני סיבות. שמנו לב. מה, אנחנו לא יודעים שיש לנו נטיות, יש לנו יצרים טובים, יצרים לא טובים. אבל יש בנו משהו מהשם, שהוא בן חורין, ועושה אותנו בן חורין. כי אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. ומי שנפל בבור, לא יכול לתפוס את עצמו בצוואר, ולמשוך את עצמו מחוץ לבור. על ידי הנשמה, אדם הוא בן חורין. אבל החילוניים, והנוצרים, והרפורמים, והליברלים, והלייטים, והרצף, אומרים, לא נכון, אדם הוא לא בן חורין. כתוב בתורה, זה אסור, זה אסור, זה אסור. זה אתה חייב, חייב, משגעים לנו את השכל מהבוקר עד הערב, בקושי לעשות מה שאנחנו רוצים. אתה רוצה לעשות, אתה בן חורין. מה זה בן חורין? הוא אומר, בן חורין זה עושה, אדם שעושה מה שהוא רוצה. ואתה בטוח שאתה בן חורין לרצות מה שאתה רוצה. בן חורין זה מי ש... מחליט מה לרצות. מחליט מה לרצות. איך אני אחליט מה לרצות? התורה חרות על הלוחות. אל תקרא חרות, אלא חירות. כלומר, התורה זה לא דיו על הקלף. שזה בא מבחוץ ומדביקים, אפשר למחוק. זה חריטה בפנים. התורה חרוטה באדם. רמח מצוות חרוטות ברמח איברים רוחניים של האדם. אז ריבונו של עולם הוא בן חורין. הוא אהיה אשר יהיה. הוא לא רק הווה, הוא עתיד, הוא נצח. וגם אנחנו בני חורין. ולכן אתם תצאו ממצרים. ולכן, אתם, לכן אני פונה אליכם, אהיה, אני אוהב אתכם. אורות הקודש א' ק' ד', אותה הציפייה למרחוק, אשר כל עבר, כל הווה, כל עתיד, ירח לעומתה, תתמלא מזוהר אותו עתיד המאושר, שיתגלה שהוא באמת היה, הווה ויהיה תמיד המאחד במעלה העליונה את כל הדמיונות, את כל השכליות ואת כל ההופעות שבכל קודש, קודש קודשים אהיה אשר אהיה. ממלא בזיו הוד קודשו את כל חדרי הקודש של כל אנשי הרוח העליון, את כל אנשי רוח השם, מדבר בם ומילתו על לשונם, את כל צופי המרכבה, את כל המסתכלים בדרת קודש וכו' וכו'. שכחתי לומר. לפי הרמב״ם ומורה נבוכים, משה רבינו, הוא הראשון שנתן פקודות לעם ישראל. ולמין האנושי. כל הנביאים של בני משה רבינו לא נתנו פקודות. גם אברהם אבינו נתן פקודות. כתוב שאברהם אבינו אומר לעם ישראל תעשו ככה ככה. לא. אמנם יש פסוקים למען יצווה, את בניו אחריו, לעשות צדקה ומשפט. אבל אנחנו לא מוצאים פקודות. ברית מילה, לא, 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 לא. אומר הרמב״ם בחולין זין זין. אנחנו לא עושים ברית מילה בגלל שאברהם אבינו עשה ברית מילה.
אנחנו עושים ברית מילה כי משה רבנו ציווה אותנו ברית מילה. אבל גיד הנשה, לא, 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 לא. אנחנו לא נמנעים מגיד הנשה, כי יעקב אבינו ניסב על גיד הנשה. אלא כי משה רבנו ציווה אותנו. נפקא מינה, האם יש גיד הנשה, זה במשנה חולין, ובהמה הטמאה. ונפקא מינה, ממילא הכל טרף. הגיד הוא לא טרף. למה? כי הוא גיד, הוא קשה. קשה כעץ. אבל אם התורה אסרה, את הבהמה הטמאה, אז היא אסרה את הכל, כולל הגיד. מה קדם, גיד הנשה או בהמה טמאה? אם אתה אומר שנצטווינו מיעקב אבינו קודם איסור גיד הנשה, אחר כך בהמה טמאה, אז זה אסור גיד הנשה, גם בהמה טמאה. אם אתה אומר שבהמה טמאה קדמה, אין איסור גיד הנשה, הוא קשה כעץ. זה המשנה. אומר הרב, אתה מבין? הרבי כמי גיד הנשה, כי יעקב משה רבינו ציווה. האבות ודאי היו צדיקים עליונים נפסגבים, אבל זה לא ציווי. הם לא ציוו. בספר תוה האור של בעל התניא, הוא אומר, האבות קיימו את המצוות בתור מידות. מידות טובות כלליות, בוודאי. האבות, מידות נשגבות, עליונות, אדירות. זה בא לידי ביטוי במעשים. אבל הם לא עמדו מול קהל וציוו. לפי הרמב״ם זה טועם. א', של משה רבינו מעל כל הנביאים שהיו ושיהיו. אחד משלוש עשרה עיקרי אמונה. אם לא יבוא נביא אחר, ישנה את הכל. ב', כל הנביאים שקדמו, הם לא היו אהיה אשר אהיה. לא נתנו ציווי. אנשים חשבו בטעות שכל הנביאים יש להם איזה רוחניות. סופחים רוחניות ומעבירים רוחניות. זה לא נכון. ודאי השם דיבר על הנביאים. רמב"ם הלכות יסודי התורה פרק ז', אבל אנשים חשבו, אז אפשר לתת פקודות. רוחניות נותנת פקודות. ודאי שלא. אם כן, זה החידוש העצום. תגיד להם, אהיה אשר יהיה. תן להם שיעור. ייקח חודשים שיבין שריבונו שלם הוא סיבת עצמו. שריבונו של עולם הוא מציאות הכרחית, מציאות לא אפשרית אלא הכרחית. שריבונו של עולם הוא לא רוחניות אלא הוא פונה אלינו, אהיה. סליחות הרב ציודה ואירה, שמונה, סדרה בית. מתגלה שם אהיה, שהוא ביטוי של העתיד. על האדם הפשוט, עבד בידיו ובשכלו, הופיע פתאום איזה זעזוע ממרומים, ברק אורם, שהרשימו עמוקות, התרשמות זו מתופעות גדולות, יחס אלילי מבולבל אל דברים שבהווה. כך נמשך הדבר במשך דורות,
מאות שנים ואלפי שנים. העניין שלנו הוא עתיד. החידוש שלנו נתגלה בשירת הים. שיר חדש יש שברוגלים, השם ימלוך, לעולם ועד. מה שנמשך, מודעת, אהיה אשר אהיה. ברוכות הרב צבידה בשלח, סדרה ב', 19. אהיה אשר אהיה, אהיה אהיה ואהיה, אלפי פעמים, מיליוני פעמים, לנצח נצחים. בפרק הראשון של הלכות עבודה זרה לרמב״ם, נמצאת סקירה של התגלות האידאה הדתית במשך הדורות, עד הופעת אברהם אבינו, עמודו של עולם. ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו ובילה מן הטועים. אנחנו עם אלוהי אברהם. אברהם כן, אבל לא עם ישראל. אשר הכיר את בורו. במהלך התפתחות הדורות עברו מאות שנים, אלפי שנים. האדם הפרימיטיבי עמד מול מעשה בראשית. התפתח לאט לאט בשכלו. עסק במלאכה ומצבותיו. עבד את הקרקע והצליח בסידור העולם. מצב זה נמשך כך מאות שנים. נזדמן שאדם זה שמע קול רם והתפוצצות. בין שהוא בירך שכוחו גבורתו מלא עולם, בין שהוא לא בירך, על כל פנים הוא קיבל רושם ממרומים. הוא התרשם שבמרומים, רחוק מאוד, יש משהו. במשך דורות, התרשמותו זאת הלכה והתעמקה, עד אשר התחיל האדם הפרימיטיבי לפתח יחס כלפיה, והוא גם העביר אותה לבניו ולדורות אחריו. כך הלכה והתפתחה, והתהלכו והתפתחו דתות. אבל כל זה דבר הקשור רק בהווה. אדם זה קיבל ברגע מסוים רושם רגשי, הרהור מדהים. הוא מוסר אותו לבניו ולבני בניו, אצלם יש לו ערך של עבר. השם החדש שהתחדש עכשיו הוא המשך לעתיד. לעלם ולעלמי עלמי יהיה אשר יהיה, לנצח נצחים. ומכאן שליחות ראשונה זאת, תוכן שליחות ראשונה זאת, חוזר ומופיע בשירה, השם ימלוך לעולם ועד. זה הקונטרסט הגמור לאליליות, ההפך הגמור של השטחיות. קדוש לעולם קיים, מתגלה כאן נשמת העולם. של אתה מחיה את כולם, המקיפה כל הדורות וכל נצח ישראל. שיחות הרב צבי יהודה וערך, סדרה א', 5. במילים הראשונות של פרשת שמות, אנו נפגשים בשמות בני ישראל. אחר כך, בתוך הפרשה פנימה אנו פוגשים בלימוד הגדול של שם השם. בפרשת בעלותך ישנו לימוד הרצאה בהלכות נבואה. ופה ישנו שיעור בעניין שם השם. הערך המיוחד של אהיה הוא מצד העתיד. אורות, זרונים, ה', עמוד קכ"ח. אמונה ישראלית נעוצה היא באינסוף, שהוא למעלה מכל תוכן של אמונה, ומתוך כך נחשבת באמת אמונת ישראל לאידיאל של האמונה, ואמונת העתיד, אהיה אשר אהיה, הגבוה באין ארוך מתוכן של אמונה בהווה. הבנו, בעזרת השם, עד כאן היום.